תמר או שרי? מה? מה אתה מעדיף? תמר או שרי? זאת שרי. שרי אתה אמור להכיר לדעתי, לא? תיקח, תיקח. זאת תמר. עכשיו, זה כבר עולם אחר לגמרי. אתה חייב לטעום. נו. השרי יותר טעימה. לא באמת. אתה יודע שתמר הרבה יותר טעימה. אבל עזוב עגבניות עכשיו. היית מאמין שנשב ככה ביחד מתישהו? לא נראה לי. קטע. אני כן. לפחות קיוויתי. יופי. מה עכשיו? דני, אתה נשמע לי קצת חסר סבלנות. אבל יותר מזה, אתה נשמע כאילו שאתה לא יודע. לא יודע מה. שאני הולך להרוס אותך. מלבורו נובלס. לא, לא מעשן. הוא סיגריה האחרונה. קח נובלס. תשמע, דני, אני אגיד לך תכלס. הרסת לי את החיים. אביתר, לא הרסתי לך את החיים. אם כבר עזרתי לך. הבנתי. ותגיד, מה אתה מעדיף? שיהרסו לך את החיים, או שתמות? אביתר, תתעורר, תצא מהשוק שלך. אני לא יודע איפה אתה חושב שאתה נמצא, אבל כדאי שתתאפס על עצמך מהר. דני... אל תקרא לי דני, אני לא חבר שלך! אתה תגמורה. אני אתפוס אותך, ואתה עוד תתגעגע לכל החול שאכלת אצלי. הבנת אותי? עכשיו שחרר אותי עכשיו, לפני שאני אשמור לך שאני אזיין אותך! הבנת אותי? סיימת? בקשר למה שדיברנו. תמר או שרי? אתה יודע מה? אני אעשה לך את הבחירה קצת יותר קלה, אני מקווה. אם תבחר תמר, אני ארוס לך את החיים. אם תבחר שרי, אני ארוג אותך. תגיד לי, הולך להימשך עוד הרבה כל השטויות האלה שלך? אני מקווה שלא. אז יאללה, אתה מתחיל לעייף אותי. תבחר. לא בוחר כלום. תבחר. לא בוחר כלום, מה לא הבנת? אוקיי, אבל אתה יודע מה המזל שלנו, דנילה? המזל שלנו שכבר בחרת קודם. ואתה בחרת שרי. ושרי הורג אותך. יתר, די. יתר. יתר, תקשיב. יתר. אהלן, זה לא מצחיק. בסדר, נו. הבנו. יתר. יתר. נו, שוב.
טוב.